לפני 10 שנים התמודדתי בעונה הראשונה של אקס פקטור. כשיצאתי משם, שמתי בצד את השירה ועברתי למאחורי הקלעים. החלטתי להתמקד בהפקה מוזיקלית. מאז אני מפיק מוזיקלי פה, בסטודיו גולן, והשיעור הכי חשוב שלמדתי בעולם המוזיקה זה שאין קיצורי דרך. ויש משמעות מאוד גדולה לתהליך. היום, בגיל 28, הבנתי שמה שאני הכי אוהב בעבודה שלי זה ללוות, לכוון ולעבור יחד עם האומן את התהליך המוזיקלי. והכי חשוב, כל זה קורה כאן, בבית שלי, בקריית שמונה, בלי לעזוב את הצפון היפה והפסטורלי שלנו. אז אני מזמין אתכם, תושבי הצפון וגם מעבר לו, בואו לשמוע על הקורס החדש שאנחנו פותחים. בקורס תגבשו את הזהות המוזיקלית שלכם ותמצאו את הדרך הכי נכונה עבורכם. קורס מקיף ומלא בהשראה שכולל את כל מה שאתם צריכים בשביל להשמיע את הקול שלכם. עם שיעורי פיתוח קול שיקדמו את היכולות הווקליות שלכם ברמה הכי גבוהה שיש. הקלטות באולפן מקצועי, הפקות קליפים, צילומי יח"צ ומה לא. ואפילו נכתוב עליכם קומיוניקט אישי שיתאר אתכם בצורה המדויקת ביותר. מחכה לכם פה, באולפן הצנוע שלנו, הרצל 67, קריית שמונה. תבואו. יש קפה עם אל, משהו טוב,